שלום, אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב. איתי היום אייל הראל, מנהל תחום סורקים והדפסות. אייל היום הולך להסביר לנו איך לחסוך המון זמן בעבודת פוסט על קבצים סורקים ממדיה אנלוגית, ואיך להגיע לתוצאות נאמנות יותר למקור האנלוגי, בדרך מכנית פשוטה של ניקוי המדיה המעורבת. Okay. קדימה. אז אני אדגים עכשיו את העניין של ניקוי שיקופית, סלייד הולדר והסורק. מה שנדרש לנו לעבודה הזו זה פילם קלינר, נוזל ניקוי, מפוח אוויר, מטלית נטולת שומן וסיבים, ומומלץ מאוד לעבוד עם כפפות. הכפפות איתנו בגלל שלא משנה כמה נקיות הידיים שלנו, כמה שטפנו אותן הרגע, כמה הן יבשות ומוצלחות, תמיד יש איזושהי רמה של שומניות על הידיים, ומי שפעם ניסה לנקות טביעת אצבע מקובץ שנסרק מפילם, יודע בדיוק על מה אני מדבר. התהליך הוא כזה, לוקחים את מפוח האוויר ומנקים את השיקופית משני הצדדים על מנת לנקות את האבק. אני לוקח נוזל ניקוי על קצה המטלית, לא הרבה, ומנקה את השיקופית משני צדדיה. אין חשש לפגיעה באמולסיה. לאחר הניקיון שוב עם מפוח האוויר משני הצדדים, ויש לנו שיקופית נקייה ומוכנה לעבודת הסריקה. תהליך ניקוי הסלייד הולדר זהה לתהליך ניקוי השיקופית. אנחנו לוקחים את הסלייד הולדר, פותחים את המכסה שלו, מנקים את האבק, ואז אני לוקח שוב את המטלית עם מעט חומר, מנקה את השטח, ובעצם עכשיו השיקופית והסלייד הולדר מוכנים לעבודה. ועכשיו הסורק. כן. הסורק הזה הוא אפסון V850, הסורק המתקדם ביותר של אפסון שנמכר אצלנו בחנות. סורק פלטבד מצוין עם רזולוציה גבוהה, וצריך גם אותו לתחזק ולנקות. כן. גם כאן התהליך דומה מאוד לשני התהליכים האחרים. אנחנו מנקים את האבק שיש על משטח הסריקה. היתרון בסוג פילם קלינר הזה, שהוא מתנדף במהירות. וזהו, אנחנו מוכנים לצאת לעבודת הסריקה. כמה מילים על תחזוקת הסורק. כמו שראינו, כל התהליך פה, אבק הוא הבעיה המרכזית שלנו. ומאחר ואנחנו לא סורקים כל יום, כל היום, את הסורק כדאי לא רק לשמור סגור ככה, אלא גם מכוסה. הסורקים מגיעים עם כיסוי יהודי, וגם אם אין את הכיסוי היהודי, אפשר לחסות בכל צורה אחרת שמונעת כניסה של אבק. הדבר נכון גם לגבי ההולדרים וגם לגבי השקופיות. ככל שניטיב לשמור עליהם מאבק, ככה תהיה לנו עבודה קלה יותר, ובסוף אנחנו מחפשים גם לחסוך זמן וגם להגיע לתוצאות המיטביות. אני עמרי קרן לפידות, וזה אייל הראל, מנהל תחום סורקים והדפסות באחים יוגן בתל אביב. להתראות.